ציפור שעזבה את הקן, הגודל שלה כמו הבוגר, לפעמים בשנה הראשונה, זה לא ציפור. איזה ציפור זו? נוצות! או שתגיד, לא נכשלנו, הנה, השלישייה הזאת, בלי להרים משקפת עכשיו, אני כמעט 100% בטוח שיש שם שני בוגרים וצאצא. איזה יופי. לא בהכרח, לא בהכרח. לא, לפי הצבע. אבל שעוזבים את הקן כבר בגודל כמעט מקסימלי. ההבדלים בין בוגר וצעיר זה בהבדלים של פלומה, של ניצוי, באזורים חשופים. במקום שיהיה צהוב בבסיס של המקור, אצל דורס בוגר, אצל צעירים יש להם שהם בצבע אפור חלחל. אז זה צבעים, זה לא גודל, גודל פה לא קובע. עוד דבר אחד מאוד חשוב, שאתם רואים ציפור שמסתובבת לבד, אנא לא להגיד לה אוי מסכנה היא לבד. ציפורים, חלקם הגדול, אוהבים להיות לבד. תסתכלו עלינו. אם מסתכלים עלינו, אתם רואים ציפור, הציפור הזאת סופר נפוצה. אגב, שאתם רואים ציפור מעליכם היום, מומלץ בחום רב, כי רוב הציפורים פה נעות בין 500 גרם ל-10 קילוגרם, לא לעשות זאת עם פה פעור. תאמר לי, איך הן מנווטות? לפי גרמי שמיים? כמה דרכים. קודם כל אנחנו יודעים שהם יכולים לחוש את מגנטיות של כדור הארץ, הם יכולים להשתמש כנראה בלילה מבחינת כוכבים, ביום מבחינת המגנטיות ובטופוגרפיה. סליחה שמפריע לך, הם עפות בלילה כאילו? יש מצב ש... הגורים עפים בלילה. כל המינים האחרים הגדולים, הדורסים למיניהם, סכנאים, חסידות, עפים ביום. בלילה אין טרמיקות, אין סיבה, אבל הגורים עפים גם פסיבית וגם אקטיבית. לבניות. זה ממשפחת הענפות, לבניות גדולות. אני מזכיר לכם, זה בגלל שהיא מתחת את הצוואר שלה. הרבה פעמים מקפלים את הצוואר, זה נראה כאילו שהם בגודל שונה, אלה לבניות גדולות. לבניות, יש לנו פה שלישייה. אלה עם מקור קצר צהוב, ענפית בקר. אלה עם מקור דקיק שחור, לבניות קטנות. אלה עם מקור ארוך צהוב, לבניות גדולות. פשוש. האמת, זה לבן בגרון והוא חום, אבל מאחורה יש לו את הצבע הטורקיז הכי נפלא. כולם פה כבר ראו מתישהו בחייהם, כי זה לא ציפור שצריכה להיות בקרבת מים. הציפורים פה הם כולם מסתדרים יחד. אני יודע שחלק מהאנשים רוצים לראות את הקיל, נוסעים לאפריקה לא לראות אותם צ'יטה, רוצים לראות צ'יטה רודפת אחרי אנטילופה ומחסל אותה. זה הדבר האטרקטיבי. יושבים פה, קורה אותו דבר כל הזמן. המים פה לאט לאט ממלאים את המאורות של הנברנים, הנברנים יוצאים החוצה, אחד מהיצורים האלה תופס אותו כמו שקרה לפני רגע, וכל האחרים מנסים לחטוף לו את זה. לכן הרבה פעמים שתראו פה בעל חיים שתופס משהו, מנסה לבלוע במלואו כמה שיותר מהר. זה זה? זה הדבר השחור הזה שפה. תסתובבי הפסיכי! אנחנו נורות. אנחנו נזור. נו, היא באמת מגיעה לזה. אין עליי כבר קרובה. יפה, היא עכשיו מטר ממנו. אם היא לא שמה לב שזה משהו... היא לא מאמינה על מזלה הטוב. הנה, וואו. עכשיו הוא גם, היא לבד. יואו, צלם. ננסים לחטוף. הנה, היא בולעת. כל הכבוד. יש קצת בעיה. זה לא חלקלק, זה בכל זאת פרט בוגר של נברן שדה, וזה לא כל כך קל. יש הרגשה שנברן שדה הולך ללמוד לשחות עוד רגע שוב. היא לא מכבדת את החברת. מה לעשות איתו? איפה כל הדלות? השמאלי יש לו בתוך המקור. תראו מה הענפה הזאת עושה פה, תזכרו הענפה הזאת, היא הולכת, כל הזמן העיניים מסתכלות. ביאז יח. זה היה קצת אנטי-כלום. הוא מוקע כתפיים, אני תמיד אוהב ששואלים את זה, כי יש לי זיכרון כמו לפיל עם דימנציה. אז רגע, אני אגיד לכם את המספר המדויק במגדיר. לא. היה שחורה חורפת או יציבה? היא חורפת. יש מישהו שיצטרך לראות את הצבע הטורקיז? כן, אז אנחנו נעזוב אותה, אני לא רוצה להציג לה. אחת לא רואה את הצבע. מי שעיוור צבעים, אני יכול לשאול אותו אם הוא רואה את הצבע הירוק של הגב. האמת, כרגע המים פה הרבה יותר עמוקים ממה שאני רגיל לראות, הרבה פעמים רואים פה בצד חשופה, אני לא יודע מה, הנקודה הכי עמוקה, אני חושב שזה מעל... תראו, יש פה זוג, יש פה, מה? ברכייה. ופה הקורמורן הזה עמדי על העץ פה. אני לא יודע לכוון. איפה הוא? על העץ?
מה, שכאילו צולל? בברבד? מה זה שעומד על האמצע? על הענף באמצע? זה הקומראן. יש שניים שם, אחד ימין ואחד שמאל, מה זה? כן, השמאלי זה נגלן. זה יפות הגשניות? כן, הצבא היום. מי אמר? חבר'ה, אנחנו צריכים... ניצח לדבר חלום נצח. קנים שזזים, יש משהו לא זז. שמח בפסק. כולם רואים אותם? לפעמים על קווי מתח, על עמודי חשמל, עומדת בקרבת הכביש. ציפור מאוד מאוד יפה, כמו שאמרתי לכם, ציפור מאזורים יחסית טרופיים, ולכן דעה שחורת כתף. למטה. פילטר שלדג או למטה. את המים שהגיעו לכנרת. שלדג. איזה יפה הוא. אבל נורא קטנצ'יק, לא? זה לא קטנצ'יק. אז רגע, אני מסתכלת על פה, זה שבעמוד זה שלדג, לבן חזה, אבל זה לא שלדג הגמדית. זה יפה, אבל איזה צבעים יש פה. ואז הוא גולה אותו ראש קודם. צבעוני. אבל למה קוראים לו? ועכשיו נדבר טיפונת על היסטוריה, חבר'ה, כי בתקופה יחסית קצרה העמק הזה עבר תהפוכות רבות. אם היינו חוזרים 70 שנה אחורה בזמן, מה היה עכשיו מולנו? ביצות ואגם, נכון, נוטריה. מכרסם שהוא לא טבעי לארץ. הביאו אותו מארגנטינה בשביל תעשיית הפרוות, תעשייה שכשלה. ובעצם החוות הוזנחו והנוטריות מצאו את דרכן לטבע. אנחנו רואים מדי פעם טריפות של נוטריות קטנות, אבל זה יחסית נדיר, וזה לא בגלל שקשה לטרוף אותם, אלא פשוט בגלל שזה לא... החיות שהן פה באופן טבעי לא רגילות לטרף הזה. אולי זה... ותראו איזה יופי הברווזים במים, אלה פרחיות. יש פה אחרינו קלפקה, אידיוט אחד. אז השטח הזה הוא סגור למבקרים כמו שאמרנו, וכנראה יש מבקרים טיסה אליו איציק ווואי. שימו לב לשלישייה הזאת מולנו, אתם רואים? עומדים ממש מולנו, רואים איזשהם הבדלים. אז יש אחד עם ראש כתום, ג'ינג'י, ראש חום, ושניים עם ראש לבן שחור. אז חבר'ה זאת משפחת הגורים, ובעצם כל המוני העגורים שנמצאים פה עכשיו מחולקים למשפחות. אז פה אתם רואים את זה בשוליים, רואים את זה יותר בבירור. זה שני הורים, אמא ואבא, וצאצא. אבל תחפשו עגור שפותח את הכנפיים, ותראו שיש להם זנב קצר מאוד מתחת. הנוצות האלה נוצות מהכנפיים, שבאמת נוצות נוצות שלישונות. המחריות, יש להם תפקיד חשוב בניווט, באוויר. תראו את אלה שבאים פה מימין, אז זה ימין... אז חד, לא לעמוד ולא להוציא ידיים. אתם רוצים שנוכל לראות את המחרות. אז אמרתי, עגורים חולפים דרך עמק החולה בערך 100,000 עגורים. זאת אומרת, עמק החולה זה עדיין תחנת רענון, תחנת עצירה לעגורים בדרך לאפריקה, בעודם ממשיכים לאזור אריתריאה וסודן, חלקם באתיופיה. אבל העגורים שאתם רואים עכשיו, תראו את זה יום משמאל. העגורים שאתם רואים פה היום, קח שמאלה. לפני יומיים זכרו אותם, יש פה 30,000 עגורים, איזה יופי. שקיצרו את נתיב המדידה שלנו חבר'ה, העגורים האלה לא המשיכו לאפריקה, ושליש מאוכלוסיית העגורים שקיצרו את נתיב המדידה והשארו פה במהלך כל החורף. הם יחזרו לאירופה רק בתחילת מרץ. ולשאלה פה על הנקודה האדומה, מי שהצליח לראות, לבוגרים יש נקודה אדומה לראש, שהנקודה האדומה הזאת זה אור חשוף, זה לא מצות, ואני קוראת לזה נקודת הסמקה, זה כמו לחיים שמסמיקים להיות אדומות. זה עדיין משהו שנמצא במחקר אצל העגורים, לא ברור אם זה נקודה הורמונלית או מעיד על גיל,
אבל בהחלט רואים חלק מהדברים שיש להם נקודה בהוקת יותר וחלק ראויה יותר. מה היה? כשיחליט יש מישהו שמתעלם לפני שהדברים לא יצטרמו, שבחים אז חבר'ה קליפ פלסטר ותראו איזה תמונה של הגורים. הם יודעים לפי הרעש ולפי איך שנראה הטרקטור, הם יודעים לזהות שזה הטרקטור המאכיל, כי ראיתם שנכנסנו לבד אנחנו, הם לא הגיעו בהמונים. עכשיו הם מגיעים לפה, הם מזהים, הם קוראים אחד בשני אגב, וכאן אתם יכולים לשמוע בעצמכם. גם אתם בעצם בכניסתכם לאתר תרמתם לפרויקט הזה. הפרויקט הזה נוצר בגלל המצוקה של החקלאים. חבר'ה 30,000 עגורים שהחליטו לשנות את נתיב הנדידה ולהישאר פה בחורף. חוץ מזה שזה באמת תופעה מדהימה ויפהפייה, זה גם נזק חמור מאוד לחקלאות מסביב. עגורים אוכלים זרעים וגרעינים, ולהקת עגורים שמתיישבת על שדה גורמת לנזק בלתי הפיך. לכן הפרויקט הזה משלב שני דברים. הוא משלב שמירה על השדות מסביב. איזה שקט פתאום. התחילה ההאכלה הזו. הם לא מדברים בזמן האוכל. תראו איזה נהירה, אתם רואים מה קורה שם? ומה קורה מעליהם? אז חבר'ה באמת פרויקט העגורים משלב שמירה על השדות מסביב באמצעות סירנות, טרקטורונים שמדריכים את העגורים על השדות מסביב. וניסיון לרכז, הדבר השני הוא ניסיון לרכז את העגורים בשדות מוגנים, כמו שאמרתי, העגורים במסגים המבקרים, ואיך מרכזים את העגורים, מחזרים להם אוכל. בשיא העונה, מחזרים פה בין 6 ל8 טון כיום, כדי לספק את העגורים, ואתם רואים במה לכם שהפרויקט הזה מוצלח מאוד במובן הזה שהוא מרכז את העגורות כאן. לא, ההאכלה מתבצעת כמה פעמים ביום, בהתאם לשדות המאכלים. ובואו באמת ננתח להיות רגועים, לא לקרוא נפלט, ונראה את המרצים. מימין התמרצים.
בין זכר לנקבה, ושגרים קטן בגודל, וזה הרבה פעמים בטבע מעיד על מונוגמיה. אם מקודם ראינו ברווגים, זה הזכר יוצא יותר, שיש כל עונה לכל הזוגות חדש, במקרה הזה, הזוג הוא לכל החיים. ולכן הזוגים קטנים לחמשה. כולם, כל 30,000 עגורים מתכנסים לשינה בתוך האגם. כן, אנחנו תכף נגיע, נעמוד מול האגם ונדבר על למה. ונמשיך עוד רגע נעשה פה רק איזה כמה שניות של שקט, איזה חצי דקה של פשוט להקשיב. כן, יש גם עגניות בתוך המים וגם פרחיות. ושימו לב לעומק המים, חבר'ה. ושימו לב כמה עגורים נכנסים למים. הם ישנים בעמידה? כן. למה לישון בתוך המים, אגב? רגע יכולה להיות פה קרה. ודווקא המים שומרים על טמפרטורה חמימה. תראו כמה להקות מגיעות אלינו. אז חבר'ה, אתם רואים פה בין הלהקה הזאת של העגורים, אנחנו רואים את הסכנאים. אם אני לא טועה, אפשר לעצור פה לרגע. חבר'ה, הסכנאים האלה כנראה, זה הסכנאים ששוחררו פה לפני שבועיים. יש מימין בין העגורים. יש בערך 20 או 15 סכנאים. כן, אז שוחררו פה 13 סכנאים פצועים. הסכנאים ששוחררו, חבר'ה, זה רובם סכנאים שנפצעו בעימותים עם בעלי בריכות דגים, או סכנאים שבמהלך הנדידה ניסו לצוד אותם איפשהו וקיבלו בעצם יריות בכנפיים. הסכנאים שטופלו ושוחררו כאן. סכנאי, אתם יודעים, זה העוף הגדול ביותר שחולף מעל ישראל בנדידה. הזכרים מגיעים למוטת כנפיים. אוקיי, אז המוטת כנפיים של הזכרים מגיעה ל3 מטרים. זה בערך 5 מושבים לידכם. תראו איזה יופי השכפים מעלינו גם מתפצים. הנקבה מטילה באירופה בין 2 ל3 ביצים בקיץ, ו50% מהצאצאים לא שורדים את הנדידה הראשונה, זה דבר באמת מאוד מאוד קשה, ולכן המשפחות שאנחנו נראה פה הן צאצא 1 או 2. משפחות אירופאיות. בין 5 ל6 קילו, עגורים שוקלים. אתם יכולים לראות שחוץ יש גם כל מיני נוצות שנקדשו לעגורים, אבל יש פה גם מעט שאריות של דברים. יש גם עגורים שנטרפים. הטורפים שיש פה באדמון זה בעיקר תנים וחתולי ביצות. תנים, תן וחתולי ביצות.
חתול ביצת? לא, היה נראה לי קטנים. יש פה קרקלים? קרקלים בעיקרון אין פה בעמק, בעיקרון זו חיה מדברית, אבל כן ראו, כן נצפה קרקל ברמות הפתלית בהרים. מעבר של העבורים בתוך המים. תראו ככה את השרש של המים עכשיו. הם טיפה יותר שפיטים עכשיו במים, נכון? אז חבר'ה, כמו שאמרנו, אצל העגורים הנדידה היא נלמדת. הצעירים לומדים מהבוגרים את הנתיב, את הדרך. זה גם אומר לנו אולי שעגורים צעירים שלא המשיכו לאפריקה עם הוריהם, יכול להיות סביר להניח שגם הם לא ימשיכו לאפריקה, זאת אומרת שהם מכירים רק את הנתיב הזה וכאן הם השארים. ואנחנו יודעים שבערך אותם 30,000 עגורים שנשארו פה שנה שעברה, הם אותם עגורים שישארו פה השנה. תוחלת החיים 25 שנה בערך. אז העגורים האלה שכאן בתחילת מרץ הם כבר התחילו לחזור לאירופה, אבל אנחנו נראה במהלך מרץ, תראו מעבר לפרק, במהלך מרץ נראה עוד עגורים מאפריקה שעוצרים פה וממשיכים לאירופה. אגב, בנדידה של האביב, העגורים הם יותר לחוצים על להגיע כבר לאזורי הכינון, אז יש עגורים שחוצים את הים התיכון, שזה בערך 800 קילומטר, 10 שעות רצוף של נדידה. תחשבו רק על 10 שעות רצוף של הליכה. וחלקם חוצים את הים התיכון. שאלה משכילה קצת, אם זה עוף כשר. זה עוף שלפי האלמנטים שלו, זאת אומרת, זפת ואצבע אחורית, הוא מתאים להיות עוף כשר, אבל הוא לא מופיע בתנ"ך ברשימת העופות שניתן לאכול. אז אני הבנתי שהוא לא רשום בתור עוף כשר, אבל הוא מבחינת הדברים שיש לו, הוא יכול להיות כשר. זה מה שאני הבנתי, מעבר לזה אני לא בקיאה בחושים. אבל העגור מוזכר בתלמוד, כתוב צבחה כפרוכיה ומתייחסים לעגור. הוא מוזכר בכתבים יווניים מלפני 3,000 שנה. והוא כמובן גם מצוי בהרבה ציורים במקדשים עתיקים, גם בארץ, גם בטורקיה. זאת אומרת שבני האדם שמו לב לעוף הרעשני הזה כבר אלפי שנים, וציינו את זה בכל מיני אפשרויות. אז רואים שם באמת במים עכשיו את החיים יוצא שוב, ומאחורי העגורים גוש שחור יוצא מהכיוון של האי. העגור הצעיר שהוא יהיה בן שנה, הוא יגיד תודה רבה לאמא ואבא על הנדידה הראשונה, איזה שהם לימדו אותו לנדוד בישראל או לאפריקה. הוא יעזוב את ההורים והוא יצטרף ללהקת רווקים רווקות, להקת פנויים פנויות. כן, בערך עד גיל 4 הוא מסתובב בלהקת צעירים. בגיל 4 הוא ימצא לעצמו בן או בת זוג, וכמו שכבר הבנתם, הזוגיות היא לכל החיים. ואמרנו עד גיל 25, שזה ככה זוגיות יפה של יותר מ10 שנים. תראו איזה יופי המעבר הזה. זה יפה. כן. עוברים. רגע, בוא נעצור רגע. כן, אתה רואה? יש את החזיר מולנו. כן, קשה לראות כבר באור הזה. כן. שכחתי למה עניתי בדיוק. אז פה השדה עוד מלא מלא בעגורים, נכון? שעדיין לא נכנסו למים.
תגיד, אני אתן לך, אתם רואים את השורה אורות האלה של כביש 90. הכביש כל כך קרוב. אולי תראו איזה יופי יש פה. כל כך קרוב לכביש. וואו, שימו לב איזה מעבר. מעבר המוני. ושכחתי באמת לספר איך סופרים. אז זה הזמן המושלם לספר איך סופרים. שימו לב שכל ה-30,000 כדורים נכנסים למים ללינה. וואו, איזה מעבר יפה. זה כולם באים לישון, אף אחד לא מוביל אותם. סופר של לישון, כולם, במתן. בבוקר מגיעים לפה מתנדבים לפני הזריחה. אז ניסו באמת בצילום אוויר והגיעו לתוצאות כמעט זהות. זה יותר זול ויותר כיף להביא לפה מתנדבים כיף למתנדבים יוצאים משפחות, מגיעים אור ראשון. אתם רואים את החזיר? חזיר ככה? אז חבר'ה, אני רק אגיד, אתם יודעים, הסיור הזה של עגלות המסתור הומצא על ידי חקלאי מפה. איך היה, איגוסי? יפה מאוד, באמת.